בסימן עקוביו גם על קטנים, יש פה שאלת חיומים הפטורים מתפילה. מתפילה, אם מתפילה את עמידה, אז יש נשים, עבדים וקטנים. ואומר הטור לאנשים קטנים שהגיעו לחינוך, צריך לחנכם להרגילם. צריך לחנכם להרגילם. אז אומר גם השולחן ערוך אומר, קטנים שהגיעו לחינוך חייבים לחנכם. מסביר המשנה ברורה, להתפלל, מה זה לחנכם? להתפלל 18 ערב בבוקר. קטנים שהגיעו לחינוך, ממתי הגיעו לחינוך? כל אחד כמובן, חינוך זה נמדד בשלבים. מתי הגיע לחינוך, זה תלוי כל אחד ואחד לפי עניינו. ולחינוך, למשל, לתפילת עמידה. נו, אתם יותר קרובים לזמן הזה מאשר אני, שהגיעו לחינוך. באיזה גיל, פחות או יותר, התחלתם להתפלל תפילת עמידה? 18. מי זוכר? מה? כיתה ב' או ג', ב' עוד קשה, אבל ג' אולי כן, פחות או יותר. אז יש זריזים שכבר בכיתה א' יודעים את כל התפילה והם מתפללים, אבל זה, אנחנו זאת מדובר על 7, 8, 9. אז עם מצוות אחרות, מצוות אחרות מרגילים אותם כל אחד לפי עניינו, אבל תפילה, תפילה מלאה, זה בוודאי רק כשיכולים להתפלל את כל תפילת עמידה. כן, הוא מעיר יותר מוסיף במשנה ברורה, מכל מקום, רשאי להיתן להם לאכול קודם תפילת שחרית, ואסור להנותם, להאכיל להם קודם קידוש. כמו שמותר להאכיל אותם קודם קידוש בבוקר, ילדים אוכלים לפני קידוש בבוקר, מותר גם לתת להם לאכול לפני התפילה, למרות שכי מבוגרים, יש לנו את האיסור, לא תאכלו על אדם, ובוא תשלח אחרי גבך, שני הפסוקים שאוסרים לאכול לפני התפילה, ולגבי קטנים אין להחמיר. זה נקודה בקטן. וממשיך הטור וכותב, בעל קרי, יש אומרים, אבל פי שאינו צריך, אפילו רחיצה בתשעה קבין לקריאת שמע, צריך לתפילה, וכן כתב הרמב״ם, ומי הוא נהגו שלו להצריך שום דבר אפילו לתפילה? על קרי, מי שיוצא ממנו, מה שנקרא מקרה לילה, יוצא ממנו שכבת זרע, צריך בזמן שבית המקדש קיים, הרי הוא טמא, צריך לטבול, צריך זה, אבל היום אין בית מקדש. אז אומר הטור, אף על פי שאינו צריך אפילו רחיצה בתשעה קבין, כלומר, גם אלה שלא יכולים לטבול, לפחות לשפוך עליהם תשעה קבין, מים שאובין, לא צריכים לקריאת שמע, אבל צריך הוא לתפילה. זאת אומרת, כל פעם בעל קרי צריך לפחות לשפוך על עצמו תשעה קבין לפני התפילה. ומי הוא? נהגו שלא להצריך שום דבר אפילו לתפילה. וכבר נתבהר כל זה, אומר בית יוסף בסימן פי ח', וכן גם אנחנו לא נוהגים, גם אם קרה מקרה לילה, או בעל שקיים קשר עם אשתו, אז לא צריך, לא מצריכים לטבול בבוקר או לשפוך תשעה קבין, כן. ודבר נוסף, מי שתורתו אמנותו כגון רשב"י וחבריו, מפסיקים ממנה לקריאת שמע ולא לתפילה, אבל אנו מפסיקים בין לקריאת שמע בין לתפילה. זאת אומרת, תורה לעומת קריאת שמע ותפילה. אומר הטור, רק רשב"י וחבריו היו מפסיקים לקריאת שמע שהיא דאורייתא, ולא מפסיקים לתפילה שהיא לא דאורייתא. מקשה המשנה ברורה, מה זאת אומרת תפילה לא דאורייתא? הרי שיטת הרמב״ם שתפילה היא כן דאורייתא. אז איך רשב"י לא היה מפסיק לתפילה? אומר המשנה ברורה, מפני שמהתורה אין לה זמן קבוע וגם הנוסח לא קבוע, אז מן הסתם רשב"י היה, לפי שיטת הרמב״ם, רשב"י היה אומר איזושהי תפילה קצרה, לא מפסיק לתפילה לגמרי, הוא אומר איזו תפילה קצרה, וממשיך מיד בלימודו, אבל יוצא ידי חובת מפסיקים לזה, אבל הוא מפסיק לתפילה הארוכה שלנו, לתפילת עמידה, לא היה מפסיק רשב"י. אבל אנחנו, אומר גם השולחן ערוך, אבל אנו מפסיקים בין לקריאת שמע ובין לתפילה. מה פירוש מפסיקים? לגבי תלמוד תורה, מפסיקים אם אדם לומד תורה והגיע הזמן קריאת שמע, פוסק, מה זה הגיע הזמן קריאת שמע? יש זמן שיעבור או לא? נמצא, הפוסקים מחלקים חילוקים רבים אצלנו, למשל, משהגיע הזמן קריאת שמע, אנחנו לומדים סדר אחר הצהריים. מתי מגיע הזמן קריאת שמע? בשעה, טוב היום מגיע בשעה 8, אבל זמן קריאת שמע הוא תפילה, בימות החורף זה מגיע ב-5, ב-6, מגיע זה, אנחנו ממשיכים ללמוד ולא מפסיקים
לא, גם לא לתפילה. אז איך אנחנו לא מפסיקים לתפילה? אז על זה יש שני חילוקים. מצד אחד כתוב בבית מדרש, או מי שלומד לרבים, או מי שיש לו זמן קבוע לתפילה. מאחר ויש לנו זמן קבוע לתפילה, לפיכך אנחנו היום לא מפסיקים לא לזה ולא לזה. הרמ"א מוסיף כאן שאם לומד לאחרים אינו פוסק, כמו שנתבהר ליד סימן פ"ט, בכל מקום פוסק וקורא פסוק ראשון של קריאת שמע. כמו רבי שהיה נותן על ידיו בר פחתה, כשנותן ידיו על עיניו, אומר באמצע השיעור, הגמרא אומרת שרבי היה קורא פסוק ראשון של קריאת שמע. ואם אין השעה עוברת ויש לו שהות עדיין להתפלל ולקרוא קריאת שמע, אינו פוסק כלל. אם אין השעה עוברת ויש לו שהות עדיין להתפלל ולקרוא קריאת שמע. אז זה כמו שאצלנו, שוב, אנחנו נוהגים לא בשחרית, אבל בערבית, בעיקר נוהגים, שאם זמן קריאת שמע 5-6, ממשיכים, ויש לו זמן לקרוא קריאת שמע ולהתפלל, לכן אינו פוסק כלל, אפילו לא לזה. אחרת היינו צריכים לעשות כל פעם מניין לערבית באמצע הסדר, היינו צריכים לעשות מניין לערבית, לקרוא קריאת שמע ולהתפלל, וזה היה כמובן חותך את הסדר ובהחלט מפריע לתפילה. זה נקרא יכול, בהחלט כתפילה לאחרים, לרבים, ולא יחזרו, ספק אם יחזרו ללמוד. אז לכן אנחנו נוהגים כפי מנהגנו. משנה ברורה שואל רק על רשב"י, מה זאת אומרת שרשב"י לא היה מפסיק לתפילה? וכי תלמוד תורה דוחה הרי כל מצווה קלה, אפילו מצוות דרבנן, אף שצריך לבטל ולהפסיק לימודו, לעשיית כל המצוות אפילו של דברי סופרים, והלומד ואינו מקיים, נוח לו שלא נברא. זאת אומרת, מה זאת אומרת שרשב"י לא היה מפסיק לתפילה? אבל מפסיקים לכל דברי סופרים. נוח לו שלא נברא, מכל מקום תפילה. הועיל ואינה אלא בקשת רחמים, קילה משאר מצוות לגבי אנשים כאלו, שאין מבטלים מלימודם אפילו רגע. זאת אומרת, רק בתפילה, רשב"י לא היה מפסיק לתפילה. למצוות רבנן היה מפסיק, אבל תפילה זה אמירה, איך אומר, בקשת רחמים, כי למשאר מצוות, כי התורה גם היא נותנת את המענה. כן, יש פה עוד כמה וכמה פסוקים, אבל באמת מנהגנו, כפי שאני אומר, או לסמוך על זמן קבוע לתפילה, או להזכיר תזכורות שבאופן כזה המתקיימים המנהגים שלנו. בוקר טוב.